הריקוד הבא הוא של להקת חטיבה ייצוגית של מחולה בתפקיד אורח. מישהו קטנטן ומיוחד שמאגד לנו סיפור מקסים של שילוב עבר ועובר. בשנת 1985 מעלה שוקי הופמן את בנה בן התשע יניב לבמה ביחד עם כל בוגרות אור ירושלים לריקוד פורים. הקהל יצא מגדרו. אז עדיין לא היו להקות של ילדים קוצרים, והמחזה לראות ילדון מרקד במיטב הכישרון היה נדיר ומרגש. מאז חלפו שנים, הילדון הפך לאבא לשלושה. אחד מהם גיא גוש, שעומד לעשות את תפקיד של אבא יניב, והוא רק בן שבע. אז קבלו אותם בריקוד הפורים, להקת חטיבה ייצוגית, ביחד עם גיא הופמן. בבקשה.